כבר עכשיו אפשר להרגיש את ריח פריחות ההדרים באוויר, אפילו במדבר, על עצי ההדר שיורדים דרומה ומפריחים את השממה, בכתבה של ריקי קרמי. מחר קוסים טבורי, בסדר? אדמוני, טבורי, מיכל, אודם ועוד הרבה זנים של הדרים צומחים להם בהמוניהם כאן במדבר. מה שהיה פעם במרכז חדרה גדרה היה רק פרדסים, מעבירים את זה לנגב, מפתחים גם את הנגב, נותנים עבודה לאזור הנגב. בעוד כולם מדברים על מעבר צהל דרומה ובניית עיר הבאדים, החקלאים מדברים על החקלאות הפרדסית שעושה גם היא רילוקיישן. יש פה אדמה שהיא אדמה טובה, ויש פה הרבה אור, והמזג אוויר מתאים, אז מקבלים יותר ריבולים. עתיד החקלאות בפריפריה, שם עדיין עתודות הקרקע קיימות, המחיר שלהם זול, אין להם חלופה, אין פה טעם להקים איזה קניון על איזה אמצע ג'בלה במדבר. כל מה שאפשר להפיק מהג'בלה הזו זה רק אם נשתמש בה לטובת חקלאות. מרכז המחקר החדש הבינלאומי העוסק בחקלאות מדברית של מכון וולקני בחוות גילת, מוביל פיתוחים וטכנולוגיות מתקדמות שמאפשרות את הגידולים האלו דווקא במדבר. נותנים בו הרבה ריסוסי הזנה, אבל בגדול זה זן מפסיד. זאת שיש לנו ואנחנו צריכים בעצם לפתח את הטכנולוגיות, איך לאפשר פה חקלאות בת קיימה, שלא רק חקלאות לשנה אחת, שתוכל להימשך לעשרות שנים קדימה בלי לפגוע בסביבה, תוך כדי ששומרים על פרנסה והכנסה על החקלאים. החקלאי רוצה תשובה כמה שיותר מהר, אם יש הערכה מתי התוצאות מוכנות. שלכן כאן זה היום? היום. יש לנו פה 230 זנים, של, זנים ומינים של הדרים. המידע שאנחנו מפתחים פה בסופו של יום מיושם בכל מדינת ישראל. אם זה שלפני 7 שנים שינינו את כל מדיניות הדישון של פרדסים במדינת ישראל, אז בעצם זה התחיל מפה. לא רק הדישון. במרכז המחקר בגילת מנסים יחד עם החקלאים למזער נזקים ולהשתדל שהניסיונות יסתיימו במעבדה ולא יתפצצו לחקלאים בפנים. יש לנו פה שני זנים של פולמלה פלמינגו. זן אחד שחשבנו שהוא טוב והסתבר שעל ציר הזמן הוא מתפוצץ הפירות והם נסדקים מלמטה. ונסדקים ואחר כך גם נרכבים. את רואה פה פרי סדוק. וטוב שאנחנו בודקים את זה אצלנו, כי אם זה היה קורה אצל החקלאי, אחרי שהוא השקיע הרבה כסף, הוא היה מפסיד המון כסף. אז היום כשאנחנו עובדים על זנים חדשים, והמפתח של מכון וולקני מפתח זנים חדשים, הוא צריך גם לפתח משהו שיהיה טעים, יהיה אטרקטיבי, וגם עם יבול גבוה, כדי שיכניס כסף מספיק בשביל החקלאי. כבר עכשיו 40% מהשטחים הם בנגב, והתוצרת של ההדרים שיוצאת מכאן עומדת על 50%. אם המצב יימשך, נראה שהנגב יהפוך לאסם ההדרים הגדול בישראל. יש עוד הרבה, עוד אלפי, עשרות אלפי דונמים שאפשר לגדל אותם ולהפרות את השממה.